התפקיד שלי הוא בעצם לדאוג לכל פעילויות הגמלאים בכוכב יאיר צור יגאל, שזה כולל חוגים, הרצאות, טיולים, מצגות, נופשים. מדי יום רביעי יש פעילות קבועה, שזה בדרך כלל הרצאה, לפעמים סרט. פעם בחודש אנחנו יוצאים לטיול. חוץ מזה, במשך השבוע יש פה חוגים, לא רק כאן, בכל מיני מתחמים ביישוב. חלקם בתשלום, חלקם ללא תשלום. החוגים בתשלום זה למשל ציור, קרמיקה, טאי צ'י, ברידג', ויש הרבה חוגים ללא תשלום, כמו טלוויזיה קהילתית, פטנק, אולפן עברית יש, חבורת זמר, ריקודי עם, עוד מעט יתחיל צ'יקונג, יש שיעורי ערבית, היה בעבר ויחזור, אני מקווה להיות היסטוריה ותנ"ך. חובבת. אז אנחנו הולכים עכשיו בעיר העתיקה, כן. באיזה רחוב? רגע, שנייה, שנייה. אנחנו ליד המזר הארמני. תוכניות שלי להכניס עוד ועוד פעילויות חדשות, חוגים חדשים. אני רוצה שיותר ויותר אנשים משלנו יבואו להרצות, לחלוק מתחום עולמם עם שאר הגמלאים. יותר ויותר פעילויות ללא תשלום. יותר טיולים, שנחזור לטייל בשביל ישראל. יותר הצגות, עוד ועוד פעילויות.